התחרות הזאת תחרות טריאטלון הכי ארוכה שיש, ואני עשיתי אותה לפני 4-5 שנים בפלורידה. פנה לאייל לכבוד יום הולדת שלו, רצה לעשות את התחרות הזאת. אמר לי איך מתאמנים לזה, ורציתי לעשות, הוא רצה לעשות תחרות והוא לא הצליח בחול, כי קשה מאוד להיכנס בחול לתחרות. אמרתי לו יאללה בוא נעשה פה בארץ תחרות. התחרות הראשונה הייתה לפני 3 שנים, ומאז זה מסורת. זה תחרות שנפרצת על פני 3 ימים. ביום הראשון שוחים 10 קילומטר, אנחנו עושים את זה בכנרת, ורוכבים 145 קילומטר. ביום השני רוכבים 275 קילומטר, וביום השלישי, שזה היום, שעוד מעט נראה, החבר'ה רצים 85 קילומטר, אולטרה מרתון. אנחנו נתקלנו בארגון של הנושא הזה כשראינו שההשקעה היא פה משהו עם מקצועיות ואכפתיות והשקעה אדירה, פשוט בלתי נתפסת, וראינו שזה דומה ל-DNA שלנו, של מור בית השקעות, של השקעה לטווח ארוך. איך מרגיש תום אחרי כל היום הזה? יומיים האלה? 3 ימים? 3 ימים, בדיוק, כואב מאוד. כל יום אתה מסיים אותו ואתה אומר, אני לא מבין איך אני אמור לעשות את היום הבא, שלא לדבר על אם יש יותר מיום אחד. כל יום אתה נותן, לא את המקסימום כי אתה שומר, אבל לא רחוק מהמקסימום, כי אתה בכל זאת רוצה לעשות זמן טוב. וזה תמיד התלבטות, מה זה חלש מדי ומה זה חזק מדי. התעלות הנפש על הגוף, כל הגוף כואב בכל מקום שאפשר לחשוב עליו. אתה לא באמת מתאמץ, אוקיי? אתה רץ קל, אתה רוכב קל, אתה שוחק קל. אבל מה ששוחק ומה שגומר זה בעצם המשך הזה, החזרתיות הזאת שהיא באמת שעות על גבי שעות על גבי שעות, אירוע ייחודי מאוד. לא באתי עם יותר מדי ציפיות, רציתי לנצח, לא באתי לשחק. שפו ענק להפקה, לכל מי שעומד מאחורי אולטרה צ'אלנג' רימונים, לכל נותני החסויות וכל מי שלקח פה חלק. עטפו אותנו 24/7 במשך 4 ימים. זה אתגר מנטלי, אתגר פיזי. תשמע, זה לחצות את מדינת ישראל לאורך, ואתה רואה את הנופים. אתה יודע, אני ניסיתי לנתח את זה קצת לפני, וזה פשוט פסיכי. לרוץ 84 קילומטר זה מפגר לחלוטין. יש פה 2 חבר'ה מחול, אחד מבלגיה, ניקו, ויש את לארי מארצות הברית. Israel is very hard and honest. It's an honest course, beautiful course. I recommend it to every athlete who wants to challenge himself or herself. So everyone here has his demons, and it's the perfect course to challenge your demons here, really.